נרתך עם הרתכת הכי קטנה בעולם, הוא יגיד לנו את הדיאגנוזיה של הציביליזציה. תראו את הרתכת איזה קטנה. איך יגאל? מה עושים בערך? אתה תכוון לי על הכיוון הכי... החצי בערך? מומלץ על חצי? כי האמפר שלו נמוך. מה שעשית בסדר? איך היא? איך היא? בסדר, בשביל קטנים. לא להראות את חזקות. אבל נחמדה, נכון? רתכת, איך אומרים, לתיקונים קלים. אוקיי. בדיוק. ולעשות בחצי, אתה אומר, זה ה-50% בערך. זה, אם היא 160 באמת, אז זה 160, זה 80. זה היה 80 אמפר, זה 80. אז חצי. 80-90 אמפר. בערך, לשחק עם זה. זה הכוח העבודה שלו. אבל לא נראה לי שהוא חותך, תבדוק, אני לא נראה לי שהוא חותך. אם אתה ריתחת, אז הוא לא חותך. תעשה, מעניין. לא נראה לי שיש לו כוח לחתוך. פר שלו נמוך. חותך? לא מהר, אבל לא רע. אין לו כוח. זה אלה דברים. זה לא 160, זה 130. מה אתה אומר? אני רואה לפי הכוח, מה? מה אתה אומר, יגאל? אני רואה לפי הכוח. יענו זייפה. בסדר. לדברים קטנים. לדברים קטנים, לעדינים, סבבה. חמוד? אין לו כוח. שומעים לפי הרעש ריתוך שלו. זה אולי אתה יכול, אתה אומר לי, אולי אחרי חודש עבודה הוא מת. לא יהיה לו כוח, יישרף. סליחה, שמחני. תשמע, לא רע, אז זה הרתכת הכי קטנה בעולם. שימו לב, זו רתכת בגודל, זו, תראו איזה גדולה הזאת לידה. רגע, תוציא את השני, בסדר, לא משנה. תראו את ההבדלים. רתכת גדולה, רתכת קטנה. תראו, שם אותה בכיס הקטן. תשמע, זה פוקט. פוקט, סופר פוקט. סופר פוקט, שים אותו ל... אתה יודע, עכשיו כמו שהיה לך אז שנשבר השילדה. מה, היא לא הייתה? לא, זה לא הייתה. לא נכון, יגאל. לא, זה עובד, זה ברזלים עבים. ברזלים עבים, הוא צריך כוח, הוא יישרף מהר, אם יעבוד איתו על ברזלים עבים, הוא יישרף חד שניים. באמת, יגאל. ומה אני יודע לתתת? בכוח, של האמיתים. מה אתה אומר? תראו איזה רתכת קטנה. הקטנה בציביליזציה האנושית הפרוטסטנטית. תודה.